שלום לכולם, אני מסביר כרגע את מה שהראיתי בסרטון של הפסק דין השני של אסתר חיות. שימו לב, אתם לא צריכים להיות גאונים גדולים במשפט. גם אין צורך להבין כאן לפרוטרוט כל דבר שאני מסביר. הכלל המרכזי אומר ששופט לא יכול לדון בענייני עצמו, כמובן בגלל ניגוד אינטרסים, ולכן פסק דין כזה הוא פסול. המהות בספר שלי ומה שחשוב בו שמדובר בנשיאת בית המשפט העליון שמכהנת היום בזמן שרוצים לבצע רפורמה. המשמעות היא שברגע שהנשיאה מבצעת את מה שאני מראה לכם, כל המערכת עובדת על אותה שיטה שהיא כמובן הפרת זכויות אדם. אז בסרטון הראשון על הפסק דין הראשון הסברתי לכם את זה. אוקיי? יפה. הדיון הראשון שלי בתיק 8949 שהיה נגד החברה אינספקס היה בתאריך ראשון לשמיני 2019, ואסתר חיות הבינה שהיא במרכאות נטבעת. ולכן הגשתי שוב בקשה לפסלות שופט, הגשתי מספר פעמים, אבל היא פשוט לא קוראת כלום, היא ומני מזוז, והם הופתעו מזה שיש בקשה לפסלות שופט, שהם בעצם הנתבעים, ולכן הגשתי בקשות חוזרות, הדיון הראשון נעצר, וההחלטה של אסתר חיות, שהיא לא פוסלת את עצמה, הייתה ב-21 לשמיני 2019. הדיון הראשון, היה בנושא הזה בראשון לשמיני 2019. זאת אומרת כשלושה שבועות לאחר הדיון שהם הבינו שהם הנתבעים, הם החליטו לא לפסול את עצמם. כרגע אני מתרכז באסתר חיות, אוקיי? יפה, בגלל הקורונה הם לא הסכימו לפסול את עצמם. בגלל הקורונה הדיון השני בנושא הזה, המובלט, שוקרי נגד אינספקס, נדחה לתאריך 20 לדצמבר 2020, אם אני לא טועה. ואז שימו לב מה שביצעתי. ביצעתי מהלך נדיר ביותר שהוא מהות הספר. נכון, היה לנו את התיק הזה של שוקרי נגד מדינת ישראל, כאן. התיק הזה. שימו לב, לא ויתרתי. שרה דותן קבע שהפסדתי. יומיים במשוער לאחר שאסתר חיות סרבה לפסול את עצמה. זאת אומרת, שרה דותן המתינה לדעת מה אסתר חיות תעשה, ועל פי הפסק דין לאן הרוח המפקד נושבת היא תפעל. זאת אומרת, אם אסתר חיות הייתה פוסלת את עצמה, יכול להיות ששרה דותן הייתה קובעת שאני צודק. בגלל שאסתר חיות סרבה לפסול את עצמה, שרה דותן הבינה שהתיק עבוד ואין סיכוי שהיא תיתן לי לנצח נגד אסתר חיות. לכן מה שאני עשיתי לא ויתרתי, בעודי ממתין לדיון השני בתיק הזה, אוקיי, שאמור להיות ב-20.12.2020, במקביל הרערתי על הפסק דין של שרה דותן על התיק הזה. הכנתי טבלה חדשה, הנה זה כאן. אוקיי? עכשיו אנחנו נמצאים בפסק דין הזה. הרערתי על הפסק דין הזה בפני השופטת דפנה ברק ארז. לפני שידעתי שדפנה ברק ארז תהיה השופטת, הגשתי בקשה לפסלות נגד דפנה ברק ארז, מהסיבה שהיא בעצמה כתבה לפחות 2-3 פסקי דין בתיק הזה. שוקר נגד אינספקס, אז כמובן שהיא נמצאת בניגוד אינטרסים, כי אנחנו בעצם, היא דנה בעצם האם בעצמה היא צודקת בתיקים שוקר נגד אינספקס, אוקיי? זאת אומרת מעמדה דומה למעמד של אסתר חיות. לא ציינתי את זה בסרטון, אני לא יכול לציין יותר מדי דברים, אבל בגדול זו עובדה שאני מציג במסמך שראיתי של הנהלת בתי המשפט, לכן אין על מה להתווכח. יפה, כאן סרבה דפנה ברק ארז לפסול את עצמה, אוקיי?
פה אירע המקרה הנדיר ביותר שאירע במדינת ישראל, מעולם לא אירע דבר כזה. על מנת לפסול שופט במדינת ישראל יש רק שתי אפשרויות. א', מבקשים מהשופט עצמו, ואם הוא מסרב, זה המקרה הנדיר. הדרך היחידה ביותר היא לבקש מנשיא או נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות, ולכן ביצעתי את זה. על הפסק דין של דפנה ברקרש הגשתי ערעור. הערעור הזה הוא 1227, ומה שאנחנו רואים בסרטון שאסתר חיות שדנה בערעור הזה, שהוא על התיק הזה, שוקר נגד אינספקס ואסתר חיות, אנחנו רואים שאסתר חיות השופטת, ובתיק הזה היא מצדיקה את דפנה ברק ארז. זאת אומרת, המשמעות היא שאסתר חיות בתיק הזה מוחקת את התביעה נגדה, וזהו, זה ההוכחה. אסתר חיות מוחקת את התביעה נגד עצמה. כל זה עדיין בתאריך 23 לשלישי, כאשר הדיון השני בתיק הזה היה ב-20 או ב-21 לדצמבר 2020. זאת אומרת, יש לנו פה ניגודי אינטרסים מובהקים, מקרה נדיר שמעולם לא אירע במדינת ישראל. תודה רבה ולהתראות.